היי, אני דנה, קוסמטיקאית פארה-רפואית מהמכון לבריאות העור באשדוד. והיום אני רוצה להראות לכם טיפול בקרן עור. המכשיר הזה הוא מכשיר מאוד מאוד ידידותי לכל סוגי העור, שאצלי בקליניקה הסרת שיער הוא ללא גילוח. מניסיוני, לנשים יש טראומה מגילוח, במיוחד באזור הפנים. המכשיר מתאים לכל סוגי העור, ללא כוויות, ללא נזקים. מהטיפול אתם יכולים לצאת ישירות לשמש. אין בעיה של חשיפה לשמש. אני רוצה לציין את ההבדל בין לייזר לקרן עור. שבלייזר זה קרן אחד שממוקד, שהוא גורם לחימום של האזור שהוא לא מתואר, שהוא יכול לגרום לזקיקים לא פעילים, להצמיח שערות, לא פעילים ולהצמיח שערות. שבקרן עור זה לא קיים, כיוון שיש 3 סוגי קרניים מפוזרים שלא גורמים לחימום. בואו נראה מה עושים בטיפול הסרת שיער בקרן עור. אם אהבתם את הסרטון שלי, אתם מוזמנים לעשות לי לייק ולהצטרף אליי לפייסבוק.